הרקע לתערוכה הוא בין היתר זה שבעצם השנה 2013 אנחנו מציינים 100 שנה ל-Ready Made. 100 שנה עברו מאז שפעם ראשונה מרסל דושן הציג חפץ מהמוכן, ובזה הוא טען, אני אומן, אני יכול להציג חפץ שקיים בעולם, ובזה שאני מציג אותו זה אומנות. פירקתי את הכיסא גלגלים הראשון שלי, פרסתי אותו מהאמצע כלפי הצדדים, ומכל חלק עשיתי תכשיטים. יש פה איזה קרוב ל-30 ומשהו תכשיטים. מין לעשות כמו קטרזיס כזה עם הכיסא, וגם להיפרד ממנו מהזיכרונות שלו, וגם לקחת אותו למשהו אחר. זה נותן לזה עוד משמעות, דרך אחרת להסתכל גם על העבודה וגם על החפץ. המהלך הפשוט שאני עשיתי היה לקחת 4 סנובונים של סאנו, ושמתי את כולם ביחד בשירותים, מה שיוצר את זה שכשאתה מוריד את המים אחרי שאתה משתין, יש לך את כל צבעי הקשת באסלה. כיוון שאתה אוכל על רדי מייט, נראה לי מובן מאליו שגם השירותים של המוזיאון, שזה מקום די אפורי בדרך כלל, יקבלו קצת תשומת לב הפעם. האומנים העניינים מעין ציידים לקטים, שמסתובבים בעולם הזה, שהוא בין כל החפצים שהם אשפה, שאנשים אוספים, ובין המוצרי יוקרה ופנטאוזים ומטבחים איטלקיים מעוצבים, והם אוספים דברים, והם עושים בהם כל מיני שימושים. זה בעצם חפצי יומיום שאפשר לצג אותם בכל חנות, הכל בדולר, חפצי בית, קיוסק. בסופו של דבר איזושהי תנועה קטנה לחפץ יומיומי שזמין לכולנו, והופך אותו למשהו שקצת יוצא מהסדר גודל הזה. היום השאלה שאומנים פה בתערוכה שואלים, זה האם כשאני מציג חפץ מהעולם, האם כשאני מציג אותו בתערוכת אומנות, אנחנו יכולים ללמוד חזרה על העולם. איזושהי מחשבה לרגישות חדשה ביחס לחפצים.